ושלום לדלית זילברברג, מנהלת החוויה המתגלגלת. שלום וברכה וצהריים טובים. צהריים טובים. אז מה זה אומר מנהלת החוויה המתגלגלת? חוויה מתגלגלת זה בעצם מיזם חברתי עסקי שאנחנו בוגרי בית הגלגלים יזמנו והקמנו, ואנחנו גם מפעילים אותו. זה בעצם סדנה זה מיזם שמטרתו העלאת מודעות כלפי אנשים עם מוגבלויות וקירוב לבבות בין שני עולמות, הנכה והלא נכה. בעצם כאילו זו סדנה שמחולקת לכמה חלקים, שמרכזה בעצם אנחנו בוגרי העמותה מספרים את סיפורנו האישי, בעצם רוצים לחשוף את המשתתפים בסדנה לאישיות שמעבר למגבלה, זאת אומרת להראות לאנשים שבעצם שיש אנשים מאחורי הכיסא. זה חלק אחד. בחלק השני אנחנו נותנים למשתתפים להשתמש בכיסאות גלגלים, ותוך כדי התנהלות בכיסא הם חווים חלק מהאתגרים שעוברים עלינו בחיי היום-יום. הבנתי. ואברהם, אתה רוצה להודות לדלית על הפעילות שלה הזאת? אני חושב שדלית מצטנעת מאוד. הם יצרו פה, בוגרי בית הגלגלים יצרו פה פרויקט מדהים אברהמי, אנחנו שומעים אותך קצת, יש קצת רעשים. אם אתה יכול לזוז אולי למקום שיש פה טיפה פחות רעשים ולהרים את קולך, אנחנו נוכל לשמוע אותך יותר טוב. הנה, נשמע, אני כבר שומעת אותך צועד לכיוון השקט. כן. עכשיו אני יותר טוב? כן. וגם אני התגלגלתי למקום יותר שקט. מצוין, דלית. שנינו התגלגלנו למקומות טובים יותר. שניכם התגלגלתם, יפה. אז אנחנו פה איתכם בגלגולים. אוקיי, אברהמי, אז אנחנו תמשיך את דברך. החוויה המתגלגלת היא פרויקט שנולד בתוך בית הגלגלים על ידי בוגרי העמותה, שבעצם החליטו לעשות לעצמם, לאחר חשיבה של מעל שנה וחצי, דרך מאוד ארוכה שהם עברו, ופה אמרתי שפחות שמעתם אותי אולי, שגלית מאוד מצטנעת על מנת ליצור מודל שיכול לעבור גם בעסקים, גם בבתי ספר, ובכלל באוכלוסייה מסביב, ולהראות את עולם הנכויות ממקום הכי קרוב, מלחוות אותו, מלגעת בו בידיים, מלעלות על כיסא גלגלים, מלעשות קניות בסופר עם כיסא, מלבשל, אבל אני לא מבינה, זה דברים שכבר קיימים, אז מה כאילו, מה הרעיון הוא מה? להראות את זה יותר, להנגיש את זה יותר בקלות, אני לא כל כך מבינה מה, כאילו, מה החוויה, זאת אומרת, מה הערך המוסף? מה אתם עושים מיותר? אני לא יודע איפה, את רוצה לעלות דלית? אני אשמח, אני אנסה לענות, ואם אני לא מספיק ברורה, אז אתה תעזור לי. אני בטוחה שתהיי ברורה. אני חושבת נכון, את צודקת לי, יש הרבה מיזמים כאלה, אבל הייחודיות שלנו היא בשני מישורים. כן. מישור אחד זה שאנחנו גם יזמנו את זה, ואנחנו גם מפעילים את זה הלכה למעשה. כרגע אני יצאתי לרעיון הזה מתוך סדנה שאנחנו עושים בבית ספר, בבית ספר הדר ברמת השרון. זה מישור אחד שאנחנו... אז מה אתם בעצם מעבירים שמה? שיותר, שזה חיוני, שזה חשוב, שזה אפשרי, אתם בעצם מעוררים השראה? אנחנו בעצם רוצים להראות שבעצם אנחנו אנשים ככל האנשים, חוץ מזה שאנחנו מביאים את הכיסאות גלגלים מהבית. הבנתי. איפה? ובמישור השני זה שאנחנו יכולים להגיע לבית העסק, זאת אומרת, אנחנו מתניידים. ודאי, זה מאוד חשוב. כשם הפרויקט חוויה מתגלגלת, אנחנו מתגלגלים ממקום למקום. טוב מאוד, אני אשאל את אברהמי, אני בטוחה שזה עובד, אבל היית רוצה לקרוא ככה, לנצל את הבמה הזו, ולקרוא לעוד אנשים, בעלי עסקים, או בעלי אנשים שיכולים בעצם להעסיק אנשים עם גלגלים, נכון? זה הרעיון? שהם מתגלגלים?
אני הייתי רוצה לקרוא להמון דברים, אבל קצרה השעה, כמו שאומרים. אז אני רק יענה על המשפט שאמרת, המיזמים האלה קיימים, אני הייתי בודק את זה, כי קיימים כל מיני צורות. לא התכוונתי שהמיזמים, רציתי לדעת מה הערך המוסף של הרעיון. אני אספר לך את זה בדוגמה אישית. אבל היא אמרה את זה, דלית אמרה את זה בצורה מצוינת. אז היא ענתה. אז אני הייתי רוצה באמת שכל בית ספר במדינת ישראל יחווה את החוויה הזאת, כל תלמיד במדינת ישראל יחווה את החוויה הזאת, ויחזור אחר כך לביתו ויגיד, וואלה, היום פגשתי חבר'ה אחרים שיכול להיות שמעולם לא היו נגישים אליי, אם אנחנו נשתמש בביטוי הזה, ולא הייתי מדבר איתם בגובה העיניים או בגובה הכיסא, והעולם שלהם הוא בדיוק כמוני, רק הם יושבים על כיסא גלגלים והם יודעים לעשות את כל מה שאני עושה, אולי יותר לאט, אולי אחרת, אולי קשה, אבל הם בדיוק כמוני, וכשהוא יגדל הוא יהיה אזרח אחר במדינת ישראל שמקבל את האנשים עם מוגבלויות ולא עובר מדרכה תרתי משמע. חס וחלילה. גם היום ב-2014 אנחנו שומעים לא פעם על מקומות שלא מוכנים לקלוט לתוכם בעלי מוגבלויות. עכשיו זה לא אנשים רעים, זה אנשים שבאים מבורות. ברגע שהם מכירים את זה, הם מבינים שהאנשים האלה ממש בדיוק כמונו, והמיזם הזה מה זה כמונו? הם חלק מאיתנו, זה פשוט איזושהי מוגבלית חיצונית. זה בדיוק, אנחנו רוצים להטמיע את זה שאנחנו חלק מהחברה. אתם חלק מהחברה? לא מספיק. טוב, אז מאזינים יקרים, חוויה מתגלגלת, מה אכפת לכם? אם יש לכם איזה שהם עסקים, אם אתם פעילים בבתי ספר, בכל מיני מתנסים, בכל מה שרק אפשר, אז ישמחו להתארח אצלכם, אתם שומעים את החוויה המתגלגלת, כמה שזה חשוב בעצם לנו, לכולנו, שנחיה בחברה טובה יותר. היום זה החוויה המתגלגלת, מחר זה כל אחד מאיתנו ובמשהו ומישהו. אז באמת לחברה טובה יותר. אני רוצה להודות לשניכם, אברהם מתורם. אני ברשותך, אם תעזרי לי לתת את מספר הטלפון, שמי שרוצה להזמין את החוויה, ודאי. אז יכול להתקשר לכוכבית 2343, כוכבית 2343, הוא יגיע למזכירות בית הגלגלים, הוא יכול לבקש או את דלית או את אלי, ומשם רק... משם הדברים יתגלגלו. תודה רבה לדלית זילברברג, תמשיכי לעשות ככה יישר כוח, מה שנקרא, תמשיכי לעשות טוב ולהתקדם. ואברהם מתורם, תודה רבה גם לך, מנכ"ל של עמותת בית הגלגלים, שבת שלום לשניכם. תודה רבה ושבת שלום.